למה? לדבר פחות ולעשות יותר. דיבור בלי מעשה זה אור שלא מתלבש בכלי. כשאדם מדבר, אבל הוא לא פועל, הוא מפזר אנרגיה רוחנית ממשית מבלי לממש אותה. מבלי לממש אותה במציאות. מעשה יוצר מציאות בפועל. על פי הקבלה, העולם נברא כדי להתגלות דרך עשייה. הדיבור הוא שלב, והמעשה הוא ההגשמה. עודף דיבור מחליש כוונה. כשמדברים יותר מדי, הכוח הפנימי מתפזר. כוונה נהיית חלשה ולא ממוקדת. שתיקה בונה עומק, מאפשרת ברור וחיבור פנימי אמיתי. ואז, כשהדיבור שלנו כן יוצא, הוא מדויק ומשפיע. במשפט אחד, דיבור הוא הפוטנציאל, ומעשה זה הגילוי. בואו ניתן את זה רגע בדוגמה. מישהי מחליטה לשנות את החיים שלה לגמרי. להתחיל להתאמן, לקום מוקדם בבוקר, לשנות תזונה, ופתאום היא משתפת את החברות שלה. לפני שהדבר הזה קרה. לפי הקבלה, היא את האור שלה כבר הוציאה החוצה. היא מדברת על זה, יש התלהבות, תחושת סיפוק, אולי אפילו איזה חיזוק חברה, איזה אלופה, את כל הכבוד מלכה שלנו. ברגע הזה ממש המוח קיבל תחושה כאילו הדבר כבר מוצא. האור השתחרר, אך ללא כלי. נוצר סיפוק ללא מאמץ. ההתלהבות יורדת, אופס, הלך לנו האורח חיים הבריא. עכשיו בואו ניקח את אותו מקרה בדיוק. אני מחליטה לשנות את החיים, לקום מוקדם, לשנות תזונה ולא מדברת על הדבר הזה. אין אנרגיה מבוזבזת. כשאני שמה שעון מעורר בבוקר, משהו דוחף אותי לקום. המשהו הזה זה חוסר המילוי. אין מלכה שלי, אין אלופה שלי. אני בתהליך. הצורך שלי לא פורק לשום מקום, לא שיתפתי בשום דבר. והמתח הזה שנוצר, הוא זה שדוחף אותי בדיוק לפעולה. אז האור מתלבש בכלי, ונוצר שינוי אמיתי. אז תזכרו יפים שלי, דיבור מוקדם פורק את הרצון. שתיקה ופעולה בונה ומייצרת לכם את המציאות שאתם רוצים. ואם אתם רוצים לשמוע עוד על תודעה ואיך לייצר אותה, בואו לעמוד שלי לפה, תעקבו, והכי חשוב תגיבו לי ותשתפו לעוד אנשים שצריכים לדעת.